וידעתם כי אני השם בפתחי את קברותיכם עמי, כך אומר הנביא. רבותיי, אתם יודעים מה זה? אתה בא לבית קברות? אני רוצה שאנחנו נחיה בתחושה של אמונה. צריך להאמין בתחיית המתים, שלא מאמין בתחיית המתים, לא קם בתחיית המתים. זה מה מפורש במסכת סנהדרין פרק חלק. אתה עומד ליד תחיית, ליד, תארו לעצמכם רבותיי, אתה עומד ליד בית קברות, פתאום אתה שומע פאק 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 פאק, אתה מסתכל, אתה רואה את כל הפשייש מתפוצץ, אתה רואה אנשים קלים עושים כך. איפה אשתי? אני חוזר הביתה. איך זה נראה? מה קורה לך? אתה רואה מלא? אתם יודעים כמה יש בבית קברות? זה היום אתה נכנס לעיר, אתה רואה את כולם קמים, אתה רואה מיליונים פתאום יוצאים. איזה אוטובוסים תביא לה? איך תיקח אותה? למה נשים אותה? אתה בא, שמו לה, היה תמידי. תכניס לראש לך טוב, אתה קם, הוא לא קם. גוי לא קם, אתה יהודי, אתה קם. תכין את המורל שלך, תעורר את עצמך. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך אבי. תתלבש בתפארת ישראל, תרגיש שאתה בן של מלך. פרעו מנסה, הפרעו הזה, זה הקטן הזה שיושב לך פה, זה פרעו. זה היצר הרע הזה. פרעו פרע, יש לו פרע, כל הזמן להגיד לך, אתה לא טוב. אתה דפוק, אתה גמור, אין לך סיכוי, עזוב, זה לא בשבילך. תורה, אתה, מה הקשר בכלל, אתה גמור. אתה מנובל, אתה מתונף, אתה מלא עבירות. אתה נכנס לבית השם, זה חילול השם שאתה נכנס לפה בכלל. אתה מניע תפילין, פו עליך, איזה תפילין. אתה צריך לשים עליך, לעטוף אותך בעור של חזיר אתה. גועל נפש, אתה זוכר מה עשית אתמול בלילה? יצר הרע רבותיי, זה מנובל. הוא מלוכלך ומתונף. אל תתעסק איתו. כי המתאבק במנובל מתנבל, אומר בעל התניא. אומר, מי שרב עם היצר הרב, מנסה להילחם איתו, אל תלחם איתו, אל תקשיב לו. לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. שתי אצבעות על האוזניים, לא שומע. אומר, אם מי שעכשיו יאבק עם מנובל, עם אחד מלוכלך, כולו היה בתוך הזבל, כולו מלוכלך ואתה נאבק בו. מה קורה? אתם מחזיקים אחד את השני, מה זה נאבקים? זה אביק בה, אביק בה, בלשון הרמית זה דבוק. אתה נדבק, פתאום אתה מסתכל, אתה רואה כל הבגדים שלך מלאים לכלוך. היית מה עשית? נדבקת בו. לא מקשיבים. יש אנשים נלחמים במחשבות רעות. מחשבות רעות לא נלחמים הכי מכירים. מי שנלחם במחשבה נהיית יותר חזקה, תבין את זה. מחשבה רעה מנתקים קשר. מזיזים ערוץ, מחשבה אחרת. מישהו אמר לי פעם, הרב, נכנסים שירותים. מבינים, בתוך השירותים יש הרבה סתרה אחרה. זה המקום שלהם. שם מגיעים לאדם כל מיני מחשבות של עבירה, בר מינן. עכשיו, מה הוא יחשוב? צדיקים, היה להם מלחמה גדולה בשירותים. אתה יודע איזה מלחמה? הם צריכים להילחם שלא לחשוב דברי תורה בשירותים. זה היה היצרה שלהם. הלוואי עלינו. אנחנו אפילו בית מדרש לא חושבים דברי תורה, השם יעזור לנו. בשירותים? מה נדחה השמה? הלוואי ליד הגמרא שיחשוב דברי תורה. או בתוך הגמרא חושב, איפה אני אלך, מה אני אעשה? פתאום חמש שלמה לו, מרבה! הוא אמר כבר? טוב, אני בא. מתי הוא אמר? עכשיו? אני בא. בוא נסתכל, מה הוא אמר? אני לא מבין כלום, עזוב, לא בשבילי, עזוב. לצדיקים הייתה מלחמה אחרת, איך לא לחשוב דברי תורה בשירותים? הגמרא אומרת שזו מעלה גדולה, מי שלא חושב במבואות הנתונפים, על זה מעריכים ימיו ושנותיו. הלוואי ידענו שזה המלחמות שלנו, השתבח שמו לעד, חיים בצרות של עשירים. מלחמה לא לעשירה, דברי תורה בשירותים. איזה יופי. הוא נכנס לשירותים, פתאום מגיע לו. מה עושים הרב? מה עושים? הלו, תסיט את המחשבה. אני לא יודע לאן להסיט. לא, אם תחשוב לאן להסיט, כבר צריך לתפוס לך. איפה שלא תהיה, תחשוב על מה שלא יהיה, רק על לא זה. מה? איך שאתה מסתכל, שירותים, אתה רואה את הידית של הדלת. מי עשה את הידית הזאת? איך הוא הרכיב אותה? מה יש מתחת לידית? יש קפיץ? איך זה נפתח? יש לשונית? איך זה נסגר? איך זה נפתח אחר כך? אחרי שזה נסגר, אם תמשוך, זה לא. לא, יש לו קטע שהוא מעוגל, אז זה להיפתח לפה, לצד השני לא. וואי, ואיזה, איך הרכיבו את זה? ואיך הצירים של הדלת?